ההחלטה של היועץ המשפטי בטעות יסודה, ההחלטה הזאת אומללה, ההחלטה הזאת צריכה להתבטל, ואני חושב שגם ועדת הכנסת, שהיא מעין גוף שיפוטי שאמורה לדון, אני רוצה להאמין שדווקא הימין, עד כמה שהוא קיצוני, יבין, בגלל שהוא גם מכיר מה זה עוולה, וגם יכיר מה זה עוולה, ודווקא יוקיע את היועץ המשפטי שהגיש את כתב האישום, ויצביע נגד הסרת החסינות. כי לדעתי הסרת החסינות זה תקדים מסוכן, ואני גם רוצה לומר לך שגם בהזדמנות הזאת, דווקא חברי הכנסת הערביים, שהם כנראה חסינים מפני העמדה לדין, אף אם מעשיהם לא פחות חמורים במרכאות כפולות ממעשיו של מר סעיד נפה, על פי ראות עיניו של היועץ המשפטי, אני נדהם, מופתע, הכיצד הם שקטים, יושבים בשקט, נדחקים לקרן זווית, מבלי שאפילו עושים מעשה כדי למנוע מהיועץ המשפטי. הרי לא רק צריכות להיות כאן פטיציות נגד העמדתו לדין, אלא צריך להרים כל זעקה נגד העוול הזה. ולכן, גם אם יוגש כתב אישום וגם אם תוסר החסינות, יש לי יסוד להאמין שלפחות המערכת המשפטית במדינת ישראל, על פי אותו עיקרון של הגנה מן הצדק, היא שתפתור את סעיד נפה, כמו שהמערכת המשפטית הזאת פתרה חברי כנסת לא פחות עוינים למדינת ישראל על פי טענתה, גם מאותה טענה של הגנה מן הצדק. אני רוצה לראות במדינת ישראל לא צדק סלקטיבי. מה שנעשה עם סעיד נפה זה דבר חמור מאוד, הוא גם ענישה סלקטיבית, גם העמדת דין סלקטיבית, אין להסכים לכך, ויש להתקומם נגד זה, ויש לפעול נגד זה. סעיד נפה לא צריך להיות מועמד לדין, בדיוק כפי שלא הועמדו לדין גורמים שונים במדינת ישראל שנפגשו, כולל יהודים. אני רק רוצה להזכיר לך שפקודת מניעת הטרור, עוד בזמנו כשאותו חבר כנסת ראשון במדינת ישראל שיצא למדינה ערבית ונפגש עם ראש הארגון שהיה העוין ביותר למדינת ישראל, יאסר ערפאת, כשהיה ראש הארגון פתח, לא הועמד לדין, היועץ המשפטי מצא נימוקים, האינטרס הציבורי, ודווקא חברי כנסת אחרים שהם נפגשו לא הועמדו לדין. ייתכן מאוד, אפילו עוד יתרה מזו, אנשים שהיו חברי כנסת מעורבים בסיוע לטרור על ידי כספים או נטילת כספים, נתנו להם לצאת את האזור מבלי להעמיד אותם לדין, ודווקא לאיש הזה רוצים להעמיד אותו לדין. זה דברים חמורים. אני עכשיו לא מדבר לא על הקשר העדתי, אני לא מדבר על הקשר הלאומי, אני לא מדבר על הקשר הישראלי, אני מדבר כמשפטן, הדבר הזה חמור. כערבי בישראל אני מתבייש במנהיגות הערבית שלא עומדת לידו של סעיד נפה. אני מתבייש באנשים האלה שקוראים לעצמם בעלי מצפון בקרב היהודים שלא עומדים לצדו של סעיד נפה. אני מתבייש באותם אנשים שלא מקימים כל זעקה כדי למנוע את העוול הזה מסעיד נפה. סעיד נפה לא צריך לעמוד לדין ואסור להעמיד אותו לדין. אנחנו עד היום רואים רק את בני העדה הדרוזים, שייחים ואנשים שייחים בדרך כלשהי לתנועה הזאת, שבאים להגנת סעיד נפה, כולל אותך עכשיו שאתה לראשונה מדבר להגנתו של סעיד נפה, למה? אני קודם כל אינני מתייחס למה שאנשים עשו, אני מברך אותם ללא קשר עדתי. אני מדבר איתך היום על פי בקשתך לאחר שהנושא הזה עלה, ואני חושב, אני אמרתי את הדברים בדרך אחרת, בפורמים אחרים, יכול להיות שכלי התקשורת לא שמעו את דבריי. אני מדבר על עמדה עקרונית. אני, סעיד נפה, הוא עורך דין במקצוע, אני מאוד מכבד אותו. מעולם לא היה לי קשר לא אישי, לא משפחתי, לא פוליטי איתו, אבל אתה שואל אותי כאדם, כמשפטן, כאזרח במדינת ישראל, שהוא גם חושב שצדק צריך לעשות וגם להיראות. אני נגד סלקטיביות במעשה צדק, אני נגד ברוטליות
של השלטון באנשים שהם בעצם נבחרים, אילו היו מועמדים לדין כל אלה שנטען לגביהם למקרים דומים כמו סעיד נפה, לא היית שומע את קולי, אז הייתי אומר השוויון חייב לחול לכולם שבית המשפט יאמר את דברו. במקרה הזה לא רק המניע, אני גם לא פוסל בשום אופן ופנים שיש לי מניעים, אבל המניעים גם אישיים, גם עדתיים, גם לאומיים, אבל אני יכול רק לומר לך שבמקרה הזה העוול הוא זועק לשמיים בעניינו של סעיד נפה, ואני כאדם שיש לי גם מסר בחיים, אני בעצמי מגן על אנשים, גם לפעמים אם אינני מסכים למעשיהם, אבל אני חושב שיש לי מסר, המסר הזה צריך לעבור, אני פועל על פי אמות מידה שאני מאמין בהם, אמות המידה שלי הן אומרות שאסור להבחין בין אדם לאדם, בשום אופן ופנים, ולכן הזעקה שלי היום היא לא הגנה רק על סעיד נפה, לדעתי זה יכול לקרות לכל אדם ואדם מאיתנו, השלטון והכוח הם בדרך כלל כלים מושחתים, וכדי למנוע את ההשחתה שלהם, אתה צריך לשים בלמים, ואתה צריך לשים איזונים, והאיזונים האלה על ידי אנשים שיוכלו לומר את דברם. זה טיבה של דמוקרטיה, זה טיבו של משטר נאור שמתיימר להיות נאור, זה משטר גם טיבו של מעשה צדק. היועץ המשפטי לממשלה הוא בעל סמכויות מאוד רחבות, שבין היתר הוא צריך לשקול את האינטרס הציבורי. האינטרס הציבורי שסעיד נפה הוא חלק ממנו, חייב גם להתחשב בכך שעמדתו לדין גורמת נזק רציני מאוד לקבוצה ולאנשים שבכל אופן, גם אפילו אני אומר לך דבר עוד יותר, סעיד נפה יצא ביחד עם משלחת שיש להם קרובי משפחה במדינה שהיא עוינת, אבל הם באו לבקר את בני המשפחה שלהם, באו להמשיך את הקשר, אני לא רואה איזה פסול, הוא לא נפגש בחשאי, הוא נפגש קבל עם ועולם, הוא עשה את כל מה שעשה, באו שחקרו אותו, חקירה מתקבלת, אבל בין חקירה ובין העמדה לדין, המרחק הוא רב, ולכן אני מתקומם, ואינני חושב, ודווקא השאלה שלך, למה בעצם רק אנשים מסוימים, זה דווקא מקומם מאוד. אני חושב שגם הציבור היהודי הנאור, גם הציבור הערבי כולו, על כל עדותיו, צריך לעמוד כי אדם אחד, כדעה אחת, כגוף אחד, נגד המעשה הזה, אם הוא יתממש. אני רוצה לקוות שלפחות ועדת הכנסת, שחבריה יבינו את ההשלכות של צעד כזה, של הסרת החסינות והגשת כתב האישום. יש לי יסוד להאמין שבכל אופן גם היועץ המשפטי יתעטש ויבין שזה צעד חמור מאוד שאיננו מוצדק, אם אכן תמומש הכוונה הזאת להגיש כתב האישום. עורך דין זיקי כמאל, תבורך ותודה רבה לך. גם לך ידידי.